טוב, יש לי פה קפה, אני מסודר. קודם כל אני אומר לכם שזה לא הוגן, וזה... בכבוד, כן. אבל זה לא אצל התקשורת אחרי זה וזה, אחרי זה אתה, אני כבר היו דברים, אתה יודע. זה לא כל כך כוחות ששמו אותי פה אחרי הרב נמבורג, אני מודיע מראש. זה לא חוכמה, זה לא הוגן. זה הפסד טכני. אז קבלו אותי. כמי שאני, מה אני יכול לעשות? טוב, אז רבותיי, מה אתם רוצים שאנחנו נדבר? יש איזו סוגיה שלמדתי לאחרונה, איזה קצות פגז, משהו, נעיף לכם את השכח. סתם, סתם, רציתי לראות את התגובות, זה הכל. אוקיי, לא, לא, לא נדבר עכשיו על דווקא על זה, משהו מפרשת שבוע. הולך? כן, אתם יום שלישי, אתם זוכרים, זה כבר עבר כבר מזמן, ואני יודע שאתם זוכרים מה פרשת שבוע היה? שהייתה, לא שתהיה, יום שלישי, לפני צהריים, לא, אני אדבר על הקודמת, כן. תודה רבה, תודה. שלח! טוב, רבותיי. כן, נכון. אז פרשת שבוע של שלח, הוא הרבה פרשות, אתם יודעים, דרשות על פרשת שבוע זה דבר מאוד, נגיד ככה, זה דבר מאוד מסוכן. למה יש הרבה, אני לא יודע איפה אתם, כל אחד בכנסת שלו, אצל ההורים, כל אחד, מה שנקרא, עושה מהפרשת שבוע, מה בא לו? הוא יש לו כל מיני דברים שהוא חושב, כל מיני רעיונות, אחד יש לו את האידיאולוגיות שלו, ואז הוא, אל תדאג, אם הוא דרשן מדופלה, מה שנקרא, הוא ימצא בפרשת שבוע מה שהוא רוצה. זה סוג של מומחיות כזאת. בסדר? אנחנו צריכים להתעגל, אנחנו רוצים לשמוע מה כתוב בפרשה, מה התורה אומרת לנו דרך הפרשנות של חז"ל, להשתדל להיות נאמנים ממה שכתוב, לא למה שיש לך בראש. אני שמעתי כל מיני, יצא לי בכל מיני דרשות ששמעתי, בוא נגיד, לא, שהיה עדיף שמי שמדבר, היה עדיף שלא ידבר, או גם אם הוא רוצה לדבר, שלא ידביק את זה לפסוקים. כן, כל מיני רעיונות, לפעמים הפוכים לגמרי מכל מה שחזל אומרים ומהתורה, אבל הוא רוצה להגיד, הוא אומר, הנה זה מה שכתוב. בסדר, אז אנחנו משתדלים בדרך כלל לראות מה כתוב באמת, לשמוע דרך דברי חז"ל, ובוא נהיה מה, לגבי מה הדברים אמורים, הפרשה שלנו, פרשת שלח. אז זה, כל מי שקצת בעניינים, מה שנקרא, יודע שפרשת שלח זה הפרשה שלנו. מה אני מתכוון לומר, רבותיי? הנושא של פרשת שלח, מה? הנושא, כולם יודעים, ארץ ישראל, המרידה בארץ ישראל, המאיסה בארץ ישראל, החטא, אולי הגדול, מה אתם אומרים? פעם שאל אותי, מה, איזה חטא יותר חמור? היינו הרבה חטאים במדבר, ספר עמוס בסיבוכים וחטאים, מה החטא הכי גדול שהיה לעם ישראל? נגיד ככה. חטא העגל, מה יותר חמור? חטא העגל או חטא המרגלים? מה נראה לכם? למה, למה? לא בגלל ששאלתי. וחטא העגל מה? ערב רב, אוקיי, יפה, יפה. טוב, יפה, יפה. אז אני מסכים. מכמה מקורות זה נראה שחטא המרגלים זה מה שנקרא נאמבר 1. אין יותר מזה. חטא העגל, מי שרואה, אז עם ישראל בעצם קצת חיפה. אתם יודעים שיש יום חגיגי שבו חוגגים את זה, שהקדוש ברוך הוא מחה לנו על חטא העגל. איך קוראים ליום הזה? יפה. זה מה שקרה ביום כיפור. נמחה להם על חטא העגל. כל התהליך... חטא העגל, מתי? בוא נראה אם אנחנו מאופסים. מתי הוא היה בלוח השנה שלנו? יפה! י"ז בתמוז, בסדר? ואם אנחנו קצת בהיסטוריה של עם ישראל, מתן תורה, שנה ראשונה, בסדר, היה את... זאת אומרת, מתן תורה, מיד אחרי מתן תורה, היה את חטא העגל, טה-טה-טה-טה, אחרי זה כל מה שהתגלגל, עד יום כיפור, אז ניתנו לנו לוחות שניים, בעצם התכפר לעם ישראל. אולי לא לגמרי, אבל... בגדול היה תהליך של כפרה. חטא המרגלים, אין את כל התהליך הזה. חטא המרגלים, אנחנו בוכים עד היום את התוצאות שלו. או כמו שחז"ל אומרים, אתם בכיתם בכייה של חינם, לכן אתם, באיזה יום בשנה היה חטא העגל? סליחה, חטא המרגלים? תשעה באב, כולם יודעים. אז כמו שאנחנו, תשעה באב זה היום הכי טרגי בשנה, הכי עצוב. מה אומר? מה אומר כבודו? אתה צודק. בואו אני יכול לשאול את זה ככה, איזה יום יותר טרגי? 17 בתמוז או 9 באב? 9 באב, נכון, אין מה להשוות. קיצור, כנראה זה החטא, החטא.
אז אנחנו צריכים להתבונן בו, כיוון שאנחנו עד היום צריכים להתמודד איתו, ומן הסתם אנחנו צריכים לתקן אותו. צריך כל שנה מחדש להתבונן, לראות מה החטא הזה מדבר אלינו, מה החטא המרגלים רלוונטי לנו, ועוד מעט מה אני מתכוון לנו, ספציפית לנו, אבל רק בהקדמה, וזה חשוב מאוד, לפני כל, אני חושב, שמתעסקים בספר במדבר, אנחנו צריכים של נעליך מעל רגליך. בסדר? זה, מן הסתם שמעתם זה כמה פעמים, אז דבר שצריך לחזור עליו, 1,000 פעמים, גם זה לא יספיק. במי אנחנו מתעסקים פה? בדור, דור דעה, דור המדבר, הדור שכל הדורות היו כלולים בו, הדור הענק הזה, אנחנו לא מה שנקרא מגרדים את קצת ציפורים שלהם. ואחרי שאנחנו חוזרים על זה 1,000 פעמים, אז אנחנו יכולים קצת לנסות מה שנקרא, כמו ננסים, להסתכל על הענקים וקצת לנסות ללמוד. אבל זה הגישה שלנו, ככה אנחנו פותחים את החומש. זה כולם בטח יודעים ושמעו, אבל טוב מאוד לחזור על זה, במיוחד שמתעסקים בחטאים שלהם, אז אתה יכול לומר וואלה, הוא חוטא, וקיצור, להתייחס אליו כמו שאתה מתייחס לחבר שלך. אז אנחנו בשיפולי גלימתם מנסים ללמוד קצת מהחטאים. עכשיו, מה אני מתכוון לומר ספציפית אלינו? הקורא הממוצע, בסדר? אם הוא נגיד שייך לציונות הדתית, פרשת שלח, חטא המרגלים, הוא מבסוט. למה הוא מבסוט, רבותיי? הוא יודע, זה בדיוק מה שאני, זאת אומרת, לא החטא, זה מה שאני, זה מה שאמרתי לכם, זה מה שאני תמיד אומר לכולם, כמה חשוב לאהוב את ארץ ישראל, מי יותר אוהב את ארץ ישראל מאשר אנחנו, כולם יודעים, נכון? בסדר, אפשר תמיד להשתפר, אבל אנחנו הרי, זה הדגל שלנו, זה ה... אולי דברים אחרים אנחנו צריכים להשתפר, אבל ארץ ישראל, מי כמונו אוהב ארץ ישראל? מי כמונו מוסר את הנפש של ארץ ישראל? בצבא, בהתיישבות. אני תמיד, אנחנו בפרשת שלח, כל ה... מי ששייך לזרם הזה של הציונות הדתית, הוא יושב כולו מבסוט, אומר וואלה, כמה הם צודקים, כמה כל הזמן, הם בדיוק אומרים מה שאני יכול אומרים לכולם. כמה מי שלא אוהב את ארץ ישראל הוא לא מבין כלום, כמה זה הדבר הכי חשוב. קיצור, אנחנו מבסוטים, משתזפים, ואומרים, אומרים לכולם, עם חטא המאנגלים, עושים לכולם מכל הצדדים, נו נו נו, תקשיבו מה שכתוב פה. אנחנו מה שנקרא בסדר, זה טוב מאוד, להגיש טוב עם עצמנו זה תמיד טוב. אבל נראה לי שיש משהו בחטא המרגלים שגם אנחנו צריכים מה שנקרא לעשות בדק בית. טוב, תמיד טוב להרגיש מרוצה, אבל לא יותר מדי. הכוונה, כנראה גם לנו יש מה לתקן, וכנראה אנחנו, נגיד ככה, לא הכי מושלמים. אפילו בנושא הזה של חטא המרגלים. אז נגיד לך מה חשבתי. איי, תמחלו לי, ברוך אתה, אדוני, אני לא אלו מלך העולם שהכל יהיה מתמרו. טוב, אז היה אחד מהספרי יסוד באמונה של עם ישראל, במחשבה, אחד מגדולי גדולי הענקים, זה המהר"ל, בטח שמעתם עליו, בטח חלקכם לומדים, חלק מהספרים שלו, המהר"ל מפראג, הענק שבענקים. והוא בהתייחס לחטא העגל, באחד מהספרים, הוא כותב ככה, הוא כותב, אתה יודע מה הבעיה בחטא העגל? למה זה כזה טרגדיה? למה זה דבר כל כך חמור שאנחנו בוכים בחייה לדורות בגלל הבחייה הזאת? דבר מעניין, תקשיב מה הוא אומר. הוא אומר, הרי בסוף עם ישראל נכנס לארץ ישראל, נכון? אז מה כזה אסון? הדור הזה לא נכנס. נכנס דור הבא! נכנסנו, נכון? כולם יודעים. מי הכניס? לא משה. מי הכניס? יהושע, גם יהושע היה בסדר. לא היה כמו משה רבנו, אבל מה בסדר? אז לא נכנס הדור הזה, נכנס הדור הבא, בסוף הגענו לארץ ישראל, הכל בסדר. מה הלחץ? מה הטרגדיה? מה כל כך נורא שאומרים, טוב, הדור הזה, כמו שהתורה אומרת, הדור הזה שם, כמו שרציתם, ככה יהיה, אתם תמותו פה 40 שנה למדבר, ודור הבא יקרה. בסדר. מה, אנחנו יודעים, אמנם הדור המדבר היה הדור, אבל אנחנו... עם ישראל כל הזמן מתקדמות. מה שלא זכה הדור הזה? זוכה הדור הבא, אתם יודעים שגם אתם זוכים למה שהדור הקודם לא זכה. ברוך השם, אשריכם, אשרינו. וגם אני ממש בטוח ומתפלל שהדור הבא, עוד 2 דורות תזכה למה שאנחנו לא זכינו. אנחנו גם בסדר. אז הדור הזה לא זכה, הדור אחריו זכה. היה איזה פשלה, פדיחה, פנצ'ר. בסדר, הדור הבא נכנס. זכינו, נכנסנו, כבשנו. כל ספר יהושע.
אז מה כל כך נורא? אומר המהר"ל, לא, תדע לך, יש פה נקודה מאוד מאוד משמעותית, נקודה קריטית, למה? כי יוצא שהדור, תקשיבו טוב, זה לא מסובך, אבל זה חידוש, ההתבוננות הזאת, הדור שקיבל את התורה, זה לא הדור שנכנס לארץ. שומעים? זהו, זה דור אחר. זה הנקודה המשמעותית. זה הטרגדיה פה. אם זה היה אותו דור, הכל היה נראה אחרת. זה שחילקנו לשתיים, דהיינו, דור אחד קיבל תורה, דור אחר נכנס לארץ ישראל. זה נורא והיום. זה אסון. אסון לדורות, שכל הדורות צריכים לתקן אותו עד הגאולה. אנחנו חייבים לתקן את האסון הזה. למה זה כל כך נורא? אפשר להתבונן מזה כמה... אבל אני חשבתי על שתי נקודות, וזה קשור ממש, אני חושב, אקטואלי אולי במיוחד גדול. דבר ראשון, מה המשמעות? שאותם כאלה ש... סליחה, מה זה אותם? הדור שקיבל תורה, הוא הולך לארץ ישראל, זה אומר ככה, רבותיי. שכשנכנסים לארץ, כשהם בונים מדינה, שהעם קם לתחייה, בארץ ישראל, השאלה אם הוא עושה את זה בגלל התורה, או שהוא עושה את זה בלי קשר לתורה. זאת אומרת, התורה זה דבר מאוד מאוד חשוב, ברור. וגם ארץ ישראל זה מאוד חשוב. מי אומר שגם תורה וגם ארץ ישראל זה חשוב? מי? אנחנו, ודאי. המושלמים, סתם. הציונים דתיים, נכון, ציונות דתית. אנחנו, גם תורה וגם ארץ ישראל. כשאני אומר ארץ ישראל, הכוונה היא ציונות וכל מה שזה אומר, כמובן. אז מעולה, זה, אנחנו אוחזים את שתי הדברים האלה. גם תורה וגם ארץ ישראל. גם דתי, גם לאומי. גם מגניב וגם, איך אומרים? הוא גם קול וגם דוס. גם מגניב וגם... בקיצור, אתם מכירים את כל ה... גם וגם. אבל זה גרוע מאוד. כי אם זה גם וגם, נפלנו בפח. אנחנו נכנסנו לחטא המרגלים. אם זה שאתה קשור לארץ, אם זה שאתה ציוני, זה לא בגלל שאתה דתי, או זה לא בגלל שאתה קשור לתורה, זה לא הגיע מתוך התורה, אז לא הרווחנו כלום. לא נתקן את חטא המרגלים ככה. אתה גם דתי, ברור שאני דתי. אני נאמן לגמרי לתורה, הלוואי. אבל אני גם ציוני, אני גם בצבא. אתה גם וגם? אתה מגמגם. הקשר שלנו לארץ, עם הקשר שלנו לציונות, לגאולה, לכל מה שאנחנו מתחנכים כל הזמן, לכל מה שזה כולל, הצבא, החקלאות, כל מה שיש פה במדינה, שאנחנו כל כך קשורים אליה ואוהבים אותה, אם זה לא בגלל התורה, אנחנו מפספסים פה משהו חמור מאוד, משהו גדול מאוד. נכון. הרבה פעמים זה ככה, הרגשה כזאת. אומרים לך, מה אתה? אני גם וגם. יש לי גם צדדים כאלה. גם צדדים כאלה. אני גם לומד תורה. ובצבא אני בצבא. ברור, יש לי חברים בצבא, לא כולם דתיים. ברור שלא כולם דתיים. אבל תשים לב. טוב, גם מי שלא דתי, כנראה שבעומק... נפשו, בעומק נשמתו, הוא גם קשור לתורה, ודאי, לא כנראה, ודאי. ואתה שים לב, אתה הולך לצבא בגלל כל מיני גיבובי, זה כל מיני שטויות שאומרים שם, סליחה. תשים לב, אתה הולך לצבא. אני בישיבה, בישיבה, אני במכינה, במכינה, ובצבא, אני בצבא, בגלל מה שכל החבר מה שאין בצבא. אם זה ככה, זה חטא המרגלים. אתם מבינים, רבותיי, למה זה חטא המרגלים? כי אם זה שתיים נפרדים, אנחנו חייבים שזה יהיה דבר אחד. הדור שקיבל את התורה, הוא הולך להיכנס לארץ. למה? כי התורה אומרת לו, רוץ, כנס לארץ. רוץ, תכבוש, תקים מדינה, לך צבא. מי אומר לו את זה? התורה. לא החבר'ה. לא השכונה. לא מאותה סיבה שאנשים אחרים אולי הולכים לצבא. זה קריטי. הדבר הזה הוא כל כך משמעותי. אז איך אתה מנקלי?
אפרן, זה שתי דברים. אני גם וגם. זה דבר ראשון שאני חושב, שאני פורמתי בקצת בעמה, מה המערל אומר לנו את ה... למה כל כך מסוכן לחתוך את שתי הדברים האלה? אבל יש פה משהו יותר עמוק, ואני אגיד לכם רגע. אוי וואי. מה, מאיפה הוא מצלמים פה רק שאני, לא התאפרתי לפני. אוקיי. על מה רב נבור דיבר? הכנה לחופש. איזה חופש? מתי יש חופש? בין הזמנים. זה משהו אחר, בין הזמנים. אוקיי. טוב, מתי אתם יוצאים לחופש? שלוש. לבין הזמנים, מתי? טוב, יפה לכם. יפה. טוב, איפה הייתי? יותר עמוק, נגיד. אוקיי, יפה. לא, רק באתי לבדוק אם אתם איתי. תקשיבו, מדי פעם, כשהיינו יושבים אצל הרב טאו, הוא היה מדבר מדבר, אבל לא יודע אם אנחנו מקשיבים. כל פעם אומרים לנו, תעשו ככה מדי פעם, שאני יודע שאתם מקשיבים. אתם יודעים, כמו הכלב הזה באוטו, תעשו ככה, שאני יודע שאתם... תתנענעו מה שנקרא. וגם אם אתם לא מקשיבים, שיהיה לפחות הרגשה טובה. טוב. הרב צביקר, הם לא מבינים פה בדיחות, אני לא יודע מה, חבר'ה פה שלא התעוררו, לא, מה, בסדר. לא כולם מרים, באחת עשרה וחצי זה... יש חבר'ה שזה ותיק נצלם, בסדר. טוב. איזה עוד דבר חשבתי, אני אגיד לכם. הרי אנחנו, בהמשך הפרשת, הפחד של המרגלים. זאת אומרת, הם מביאים את הפירות הענקים, ואומרים, כמו מה שמביא חז"ל, שכשם שהפירות הם כל כך גדולים ומפחידים, ככה גם האנשים שהם כל כך ענקים. אז בפרט אנחנו אומרים, מה זה אנשים ענקים? מפחדים. יש שם אנשים ענקים, איך נלחם מולם? איך אנחנו צריכים לכבוש את הארץ מאנשים כל כך גדולים? גם הטנקים לא יעזרו לנו. טוב, זה בפשט. ברור שיש בזה עומק, וככה מסבירים. ענק זה לא רק משהו פיזי, זה משהו רוחני, זה משהו נפשי, זה תעצומות נפש, זה כוחות, שכנראה אפשר למצוא אותם רק בארץ ישראל. זאת אומרת, הארץ הזאת מגדרת ענקים. זה תכונה מארץ. הארץ הזאת מתאימה רק לאנשים ענקים. זה מפחיד, זה מאוד מפחיד. זה הארץ, תכירו. אף אחד פה לא שיקר, בסדר? המאגר אמרו, הכל אמת. הפירות ענקיים, בסדר? זה רק מלמד על ה... אם יכלו, מביאים תמונה של האנשים האלה. מה זה האנשים האלה, רבותיי? זה תוצרת כחול לבן. מה קורה במקום הזה שלא קורה בשום מקום בעולם? הארץ מגדרת ענקיים. זה פחד פחדים. אבל אם אתה היית במדבר, או היית בחוץ לארץ, יכלת להישאר קטן, יכלת להישאר, איך אנחנו אומרים? חגב, נכון? יכלת להישאר חגב. בארץ זה לא ילך. זה ארץ אוכלת יושביה. דהיינו, אם אתה חגב, אין לך סיכוי. הארץ הזאת עושה אותך ענק. אתה חייב להיות ענק בשביל לשרוד פה. זה מה שקורה פה. זה הגידולים של ארץ ישראל. פירות ענקים, אנשים ענקים, עם כוחות ענקים, עם מחשבות ענקיות, עם רצונות ענקים. כל הכוחות פה הם משהו אחר לגמרי ממה שהכרנו עד עכשיו. וזה מאוד מפחיד. כמובן, אם אנחנו מדברים בעיקר במובן נקרא לזה רוחני, זה אומר שכל האישיות שלך מתהפכת. בסדר? אנחנו לא מדברים עכשיו מישהו ספציפי, אבל כל גם בן אדם ספציפי. הסבא של החידה, החסד לאברהם, הוא כתב שבן אדם מגיע לארץ ישראל, אחרי שהוא היה בחוץ לארץ, מגיע פעם ראשונה לארץ ישראל, בלילה מתחלפת לו נשמה. מקבל, הלך לישון, מקבל נשמה חדשה. אולי זה קורה פעם בבר המצווה, לא. הגעת לארץ ישראל, נשמה חדשה. מה זה אומר נשמה חדשה? זה אומר, זהו, אתה לא אותו בן אדם. לא רק
עברת דירה, לא עברת טריטוריה, אתה כל האישיות שלך משתנה. ממילא כל העירת שמיים שלך משתנה, כל התורה והמצוות שלך, זה משהו אחר לגמרי. בחוץ לארץ זה סוג מסוים של עבודת השם. בארץ ישראל אחרת לגמרי, זהו. אתה נהפכת לאיש אחר, זה מה שקורה שאתה מגיע לארץ. או נגיד ככה, לפי התרגום של המעגלים, יכלת עד עכשיו להיות חגב, חגב, גם התורה והיראת שמיים שלך וכל המצוות, עשית את זה בתור חגב. רבותיי, חגב זה לא כזה דבר נורא, תימנים מוכרים חגבים, כן? אבל ענק, זה הרבה יותר גדול מחגב כנראה. אז אתה, כל התורה והיראת שמיים שלך עכשיו, עוברים ליגה מחגבות לענקיות. זה שינוי מטורף. בטח, אני שמעתם, היה אחד מגדולי המוראים, הגיע מחוץ לארץ לארץ ישראל, מה עשה? יפה, מה זה שכח? לא שכח, ממילא שכח. הוא עשה, התאמץ לשכוח. מה הוא עשה בשביל לשכוח? אתם יודעים מה הוא עושה? עבד קשה, בוא נראה אתכם. 40 תעניות. 40 תעניות התענה בשביל לשכוח את מה שאולן בחוץ לארץ. מה קרה? מה, חוץ לארץ זה לא תורה? חוץ לארץ זה תורה נפלא, אבל עכשיו זה משהו אחר. מתחילים משהו אחר, משהו חדש מתחיל. זהו. אז זה מאוד מאוד מסובך, רבותיי. אם בן אדם מתרגל לתורה ויראת שמיים בצורה של חוץ לארץ, עכשיו הוא מגיע לארץ ישראל לשנות את הכל. זה דבר לא פשוט. תמיד לשנות זה לא פשוט, אבל לקפוץ מחגב לענק, זה וואלה פרויקט, חתיכת פרויקט. זה סוויץ' ענק שאתה עושה בראש. וזה מאוד מאוד מפחיד, למה? כי זה מחייב. ומי אמר שאתה תעמוד במשימה הזאת? יש תורה ויראת שמיים שאני מכיר. את הצורה הזאת, אני מכיר אותה, ואני מצליח, והיא נעימה לי. אבל עכשיו לעשות הכל בצורה אחרת, זה לא בקלות אנחנו היינו רצים למשימה הזאת, אבותיי. אם היו שואלים אותנו לעבור מהגלות לארץ ישראל, אבל האמת, מזל שלא שאלו אותנו. לא שאלו אותנו. אנחנו נולדנו פה. כנראה שכל מי שפה הוא ענק, ירצה או לא ירצה. בכל אופן, חטא המרגלים, פחדו מהענקיות הזאת, בסדר? זה פחדו. מי אמר שנעמוד בזה? ופה מי שלא ענק, לא שורד, אין לו סיכוי. אם אתה תרצה לעבוד את השם. זה מה שאמן בראש של כל המרגלים, כולם יודעים, זה אנשים צדיקים, מה שעניין אותם, מה שעמד להם בראש לזה. אם אנחנו נרצה לעבוד את השם כמו שעמדנו עד עכשיו, זה לא יעבוד! ולעמוד במשימה, ברף הגבוה הזה, בענקיות, מי אמר שאנחנו מסוגלים? מי אמר? זה מאוד מפחיד. זה מאוד מחייב, ולכן גם מאוד מפחיד. זה הפחד של המרגלים, רבותיי. פחד מוצדק. עכשיו אני אגיד לכם, בואו נעשה את זה קצת יותר רלוונטי. האמת היא שהם צדקו. לא נעים לומר, הם צדקו. איך אני יודע שהם צדקו? טוב, אז עכשיו נעשה את זה ממש, לא כפשו אותו, אבל לצורך המחשה, בסדר? כמו שאתם בטח רוצים להגיד, מי זה המרגלים? המרגלים זה היהודים שרצו להישאר בחוץ לארץ, נכון? בדורנו, כל מה שקורה בדור המדבר קורה בדורנו, עומדים להיכנס לארץ ישראל, יש הרבה אנשים שמפחדים, לא רוצים לבוא לארץ. למה? כי אם לא יראי שמיים, הפוך, כי הם מאוד יראי שמיים, אבל הם מפחדים. כנראה שהם יודעים שהיראת שמיים בארץ ישראל זה משהו הרבה יותר מסובך, אני קורא לו גם ענק, בסדר? משהו מסובך וענק, ענק ומסובך, וזה מפחיד! תגידו לי, הפחד שלהם לא היה מוצדק? מוצדק או לא מוצדק? יש המון אנשים שהגיעו לארץ ישראל, כשאני אומר עכשיו הגיעו לארץ ישראל, זה לא דווקא הגיעו לארץ אלא יותר מזה, השתלבו בכל מה בציונות, במדינה, בכל מה שקורה פה בארץ, במדינה האומה שלנו. היו חלק מזה! בסדר? כל מי שרצה, לא תמיד היה פשוט לא להישאר נראה שמיים. זה מאוד מסובך. אמרו מי שאמרו, צדקו או לא צדקו? מה אתם אומרים? מה? צדקו או לא צדקו? אבל, ודאי שצדקו. ודאי שצדקו. אבל הבעיה היא שלא רק שהם צדקו פעם, הם צודקים גם היום! למה? כי כנראה, זה אני שואל אתכם בכל, בתור שאלה שאין לי אליה תשובה.
יש מין כזו תפיסה, כשעד היום לא השתחרנו מן הכנראה, שאם אתה מגיע ומעוניין להיות חלק, באמת, בהתמסרות ומכל הלב, חלק מהגאולה, מהציונות, מהאידיאליזם של הצבא, שאין לך דבר גדול מזה, הקומה הנפלאה, הקומה הזאת שנבנית בארץ ישראל, אתה צריך לוותר על העירת שמיים שלך. לא רק מי שהולך הצבא אני מתכוון. אבל האם יכול להיות שצריך קצת לקוויץ, ויכול להיות שאם אתה רואה בן אדם מאוד מאוד אידיאליסט, בסדר? אתה לא תראה אותו, זה לא, אף פעם לא יושב באותה משבצת של אחד שכל כך מעניין אותו לדקדק במצוות. זה הולך ללחת? אנחנו נמצא טיפוס אחר. יש אחד שהוא מלא בציונות, ויש אחד שהוא חרדי. אם אתה רואה אחד שמעניין אותו, מעניין אותו, עם התפילין שלו במקום או לא, אתה אומר, הוא חרדי, נכון? זה לא יכול להיות אחד משלנו. כי הוא מתעסק בכל מיני דברים קטנים כאלה. כל מיני סעיפים קטנים במשנה ברורה, זה מעניין אותו, זה מטריד אותו. אבל אם הוא אחד שמלא באידיאליזם, מלא באהבת המדינה, אתה לא אף פעם לא תמצא את זה באותה משפצית. הילכו שניהם יחדיו. אנחנו רצים לקומה השנייה, רבותיי! ולפעמים חסרה לנו הקומה הראשונה. יש לזה תשובה? יש לזה פתרון? זה במקרה? אני לא יודע. אבל הרבה פעמים, הרבה פעמים, לא הרבה פעמים, כי לכאורה תמיד לא תמצא את זה אצל אותו בן אדם. מה? זה שנהייתי יותר ציוני, זה שווה פחות עירת שמיים? זה שווה שאני פחות מדקתי במצוות? איך זה יכול להיות? מי שבנה קומה שנייה, אז הוא ניסר את הקומה הראשונה? הוא צריך להיות הכי מדגדג במצוות. הוא הרי את הכל עושה בגלל התורה. אז למה? אם אתה רואה אחד שמטריל אותו, אם מותר לענות אמן יש מרבה באמצע אשר יצר, בלי להסתכל, אתה אומר, הוא בטוח יש לו טיפה שחורה. איך זה יכול להיות? יש לנו תשובה לדבר הזה? אני תחות מזה הרבה זמן. האם זה במקרה או לא במקרה? האם בשביל לבנות את מה שנקרא את הקומה של הגאולה, של הציונות, של הדבר שאנחנו כל כך משתוקקים אליו, כל כך משתייכים אליו, האם זה כרוך ביחד עם קצת לוותר על הקומה הראשונה? האם אותנו פחות מטריד כל סעיף קטן במשנה ברורה? האם זה לא חלק, לא חלק מאיתנו? האם זה לא מטריד אותנו? ההלכה, הפרטים האלה של המצוות. וכשאני קורא את חטא המרגלים, אני אומר, אופה, שמישהו צריך לעשות בדק בית, זה קל להסתכל על אחינו החרדים, להגיד, לא למדתם פרשת שח? כנראה שלא למדתם כמו שצריך, תעשו חזרות. תעשו שתיים ואחד תרגום, תפנימו. אני אומר לעצמנו, וואלה, כנראה גם לנו יש משהו לעשות פה. כנראה גם לנו יש משהו לעבוד. האם הנתק הזה בין הדור של התורה לדור של הגאולה, האם אנחנו לא גם חלק מהפירות שלו? וכשאנחנו רוצים לתקן, ודאי, האם זה לא חלק מהתיקון שאותו אנחנו צריכים, שאותו אנחנו דורשים, שאותו אנחנו טובים, שאצל אותו אחד שהוא הכי, הכי אידיאליסט, הכי מוסר את הנפש בצבא, הוא יהיה הכי מדקדק במצוות. רבותיי, מדקדק במצוות זה לא תמיד חכם. הוא לא אמור להיות הרב הראשי, מה פתאום? הוא לא אמור להיות עברך. אבל הוא אמור להיות אחד שמעניין אותו, שיש לו מחויבות לשולחן ערוך, מחויבות על מי שאמורה, מחויבות לקדוש ברוך הוא. הוא רוצה לדעת מה מותר, מה עשו, הוא לא תמיד יודע, זה בסדר, הוא ישאל את הרב, אבל זה מטריד אותו, זה מעניין אותו, זה נושא בשבילו. או ש... מה אתה שואל? כל מיני איזה ביפס, מה אתה? סליחה שאני אומר את המילה הנדסה, מה, אתה חרדי? כל מיני כאלה, כל מיני פיפס, זה מה, מה אתה? אתה רואה אותו ככה, מסתכל, מטפים שלו באמצע, מה, יאללה, מה? אולי הגיע הזמן
לא שאני חרדים, אבל שלא לא, לא ניתן, אנחנו אוהבים את החרדים אהבת נפש, נתקנון, אבל לא בעלי בית על העירת שמיים. אנחנו גם חפצים. כל עוד אנחנו נחיה את הפירוד הזה, המקל, יש פה מקל, לא יודע, מקל, יש פה בזנת, בגלגלים של הגאולה. אם דרך לתקן את חטא המעניין, אם אנחנו לא נפתור את הפלונטר הזה, רבותיי. ככה אני משתף אתכם קצת מאורי ליבי. טוב, מה הדברים שתמיד צריכים חיזוק. לא שזה מבחן, אתם בטח, בטח הרבה דיברתם על זה, זה פולמוס שתמיד אנחנו דנים על זה בישיבות, בישיבות תיכוניות, במכינות. אני לא אומר שבהכרח זה מבחן, אבל יכול להיות שאנחנו בשאלה, עם מי אנחנו מזדהים יותר? מי יכול להיות יותר חבר שלך? חילוני או חרדי? בטח הרבה פעמים התפלספתם על זה. אני חושב שזה קשור לזה. אין פה שום חלילה סיוג, ואנחנו אוהבים את כולם אהבת נפש. ויודעים מה הערך של כל נשמה בעם ישראל, כל יהודי, לא עושה לו בפז, ומה שאנחנו רואים בכלל בכוח מהמסירות נפש, ואין לה... אפר... אנחנו, אפר אני תחת כפות כל רגלי... כל יהודי. אני רק מתכוון מצד המבנה הנפשי שלנו, מה, האם אנחנו מצליחים למרכז את התורה, למרכז את התורה. שתהיה נושא, שתהיה חשובה בידינו, בשביל לעשות באמת את השליחות שלנו עד הסוף, כמו שצריך. ולגשר על הפער הזה, ולתפור את הקרע הזה, אני חושב שזה התפקיד שלנו בדור הזה, תיקון חטא המרגלים האקטואלי, הרלוונטי לדורנו. פעלו ותצליחו אבותיי, חזקו ואימצו, השם ברך אתכם.